ממי די, אם אתה לא בא עכשיו אנחנו נפרדים. כי הלך לי האוטו באמצע שום מקום ואני מפחדת. למה אתה לא בא? יואו, ממי, אני התקעתי פה עם האוטו. לא יודעת, פתאום נחבא לי האוטו באמצע החיים. אני לא יודעת, נראה לי שהלך המנוע והלך האוטו. צריך להחליף אוטו נראה לי. עכשיו אתה מגיע לפה, אני תקועה פה לבד עם האוטו. הכל בסדר, ורד, זה רק מצבר. עכשיו אתה בא לפה, עכשיו אתה בא או שזה נגמר בינינו. הכל טוב, זה רק לא, מצבר, עכשיו אתה הכל בא. בסדר, לא, ורד, אני הכל בלחץ, בסדר. אני לא יודעת, הכל הלך לי בסדר. המנוע. די, אני לא... זה דברים שאתה צריך לטפל בהם. אני לא יודעת, יש פה מישהו שמנסה לתקן, אבל אני לא חושבת, אני חושבת שזה המנוע, אני לא יודעת מה הוא עושה פה. אם אתה לא בא, זה נגמר. זה נגמר, הנה אמרתי את זה. אם אתה לא בא עכשיו, קח את הדברים שלך, תארוז הכל ותעוף לי מהדירה. אתה יכול לטפל בזה? כן, המצבר שלך לא תקין. מה זה המצבר שלי לא תקין? אז מה עושים? אז הלך האוטו. זהו? כן. יכול להניע. אני בהלם. יו, אתה המלאך השומר שלי, אני בהלם. ממי, אני עוזבת אותך. אני עוזבת אותך. יש לי מישהו חדש. ביי.